מה הטעות שאנשים עם חרדה עושים? מה הפרשנות הלא נכונה של אנשים כלפי חרדה? למה אנשים לא באמת מבינים מה זה חרדה, ובגלל זה גם לא מצליחים לטפל בזה כמו שצריך. על כל זה נדבר בסרטון הבא. בואו נעשה פתיח קצר ונתחיל. שלום וברוכים השבים לערוץ היוטיוב שלי. אני בר הדדי ואני מאמנת להתמודדות עם חרדה, דיכאון, דפרסונליזציה ודה-ריאליזציה. והיום בסרטון אני רוצה לדבר על הטעות הנפוצה של אנשים כלפי חרדה. למה הם לא מצליחים לטפל בזה כמו שצריך? למה הם חושבים גם שאין לזה פתרון? למה הם לא מבינים בכלל מה זה חרדה? אז קודם כל חשוב להבין, הרבה פעמים אנשים חושבים שחרדה מגיעה כתוצאה מלחץ, פחד, בעצם רגש עוצמתי. אכן כן, זה יכול להגיע מלחץ ופחד, אך לא רק. לחץ ופחד שיוצאים משליטה ומכניסים אותנו למצב של חרדה. אך לא רק, צריך קודם כל להבין מאיפה החרדה מגיעה. חרדה מגיעה מהאמיגדלה, חלק במוח שאחראי על ההישרדות שלנו. בעצם המטרה של האמיגדלה זה שאנחנו נשרוד, נחיה. ברגע שהאמיגדלה מזהה סכנה על החיים שלנו, היא מפעילה את המנגנון הזה, שזה בעצם התקף חרדה. ככה אנחנו מרגישים את זה. מה שקורה זה שמשתחררת כמות מאוד מאוד גדולה של אדרנלין לגוף במהירות מיידית, ובגלל שלאדרנלין הזה אין איך להתפרק מכיוון שאין באמת חרדה, אז מה שקורה זה שאנחנו מרגישים את זה בתסמינים פיזיים כמו דופק, בנשימות שפתאום קשה לנו לנשום, בבטן, בזרמים בידיים וברגליים, חום, הנמלולים האלה, כל התסמינים, חולשה, סחרחורות וכל זה, הכל בגלל האדרנלין שמציף אותנו, שמשתחרר מתוך האמיגדלה, החלק הזה במוח שפשוט זיהה סכנה. עכשיו השאלה הנפוצה היא בעצם, מה גרם לחלק הזה במוח לזהות סכנה? אז יכול להיות לזה כל מיני גורמים וסיבות. לפעמים זה באמת לחץ ופחד. לדוגמה, יש לי מבחן מאוד מאוד חשוב, שאני ממש לחוצה מזה שאולי אני לא אעבור אותו, ומבחינתי בתרגום שלי, אם אני לא אעבור את המבחן הזה, אז זה כאילו מוות. כי אם אני לא אעבור את המבחן הזה, אני לא אתקבל על לימודים שאני רוצה, ואם אני לא אתקבל על לימודים שאני רוצה, אז אחרי זה כבר יהיה מאוחר מדי, ואני לא אוכל יותר ללמוד את זה לעולם, ואם אני לא אלמד את זה, אז אני בעצם לא אוכל להגשים את עצמי, מה שאומר שבעצם כל החיים שלי יהרסו, שזה בעצם אומר כמו מוות, אני אאבד את החיים שלי. זה יכול להיות מכל מיני דברים אחרים שמפחידים ומלחיצים אותי, עד לרמה שהפרשנות הפנימית שלי עם עצמי היא בעצם שהדבר הזה שווה ערך למוות. אצל כל אחד זה אחרת וגורמים אחרים, כי לכל אחד סיפור חיים שונה, ערכים שונים, דברים אחרים שהוא רוצה שהם שונים, מטרות שונות, חלומות ששונים. כל אחד אדם עם עולם ומלואו. הדבר השני שיכול לגרום לזה, זה חוויות מהעבר שבהם הרגשתי כאילו אני על סף מוות, הרגשתי סכנת חיים, בגלל שהייתי חסר ישע, בגלל שהייתי חסר אונים, ואז המוח שלי מזהה את זה ומתרגם את זה, הנה אותה סכנת חיים שבה הייתי כבר, הנה היא חוזרת שוב, ולכן הוא מפעיל את המנגנון הזה. בסכנת חיים שהייתי אז, יכול להיות שזאת הייתה חוויה טראומטית, שבאמת הייתי נמצא שם באיזושהי סכנה, אפילו בפרשנות שלי, אולי לא סכנה אמיתית, אלא רק בפרשנות שלי אז כילד, נגיד, אני הרגשתי באמת שאני בסכנה אז כילד. אני כמובן לא זוכר את זה היום כבוגר, זאת אומרת, אני לא מתעסק בזה, אני יכול להיזכר בזה, אבל אני לא זוכר את זה באופן אקטיבי, אני לא חושב על זה כל היום, אבל זה נמצא שם, בעצם תת המודע שלי מזהה את אותם מרכיבים שהיו באותה סיטואציה ובסיטואציה הזו, ומפעיל בדיוק את אותו מנגנון שצריך להפעיל בגלל שהוא מתרגם את זה כסכנת חיים. אופציה שנייה שיכולה להיות זה בעצם שהמוח שלי יבין שבמקום שהוא כבר הפעיל את החרדה, הוא צריך להפעיל את זה בדברים האלה, והוא יפעיל את זה במקומות הדומים. לצורך העניין, אם חוויתי התקף חרדה בקניון בגלל משהו אחר בכלל, קיבלתי נגיד שיחת טלפון עם משהו מאוד מאוד מפחיד, שמעתי חדשות מאוד מאוד רעות, וזה הכניס אותי באמת להתקף חרדה. בפעם הבאה שאני אגיע לקניון, יכול להיות שאני אחווה שוב פעם התקף חרדה, כי המוח שלי יקשר את המקום. התת מודע שלי יגיד, במקום הזה קרה משהו לא טוב. לא קרה במקום הזה ספציפית, כי הרי קיבלתי שיחת טלפון, אבל במקום הזה קרה משהו לא טוב, ולכן יכול להיות שאני נמצאת כאן בסכנת חיים, והוא יפעיל את המנגנון הזה גם פה.
ואז אני ארגיש חרדה בקניון ואני לא אבין מה, וככה אני אתחיל לאט לאט להתרחק מהקניון, ואז המוח יעשה קישורים, עוד קישורים, מי היה שם, מה היה שם, על מה חשבתי, מה לבשתי, כל הדברים האלה התת מודע בעצם זוכר, אנחנו לא זוכרים, המודע שלנו לא זוכר, התת מודע שלנו לא זוכר, התת מודע שלנו זוכר את כל הדברים האלה, ומפעיל שם את המנגנון, הוא אומר, כשהייתי בקניון, אז קרה משהו לא טוב, היה סכנת חיים, אז בואו נפעיל שוב פעם את המנגנון הזה של הסכנת חיים, ואז אנחנו מרגישים חרדה. אז כשהייתי עם משה, חבר שלי, אז היה סכנת חיים, היה שם התקף חרדה, אז בעצם זה אומר שהיה שם סכנת חיים, בואו נפעיל עוד פעם את ההתקף חרדה. וככה התקף חרדה, בעצם חרדה שהגיעה ממשהו אחד, פתאום מתגלגלת להרבה דברים אחרים שהיא בכלל לא קשורה אליהם. הרבה פעמים אנשים מפרשים באמת החרדה כאיזשהו רגש, או אם זה אומר שאני מאוד מאוד רגישה, שאני מאוד מאוד לחוצה, שאני בן אדם שהוא מאוד מאוד חלש, שאני לא יכולה להכיל דברים רגשיים. זה לא תמיד העניין. החרדה יושבת פשוט על תרגום של סכנת חיים למשהו. זאת אומרת שמשהו מתורגם אצלי בראש לתוצאה שתיתן לי משהו שהוא שווה ערך למוות. זה כמו מוות. הרבה פעמים נגיד אנשים מפחדים להשתגע, כשהם חווים את החרדות הם מפחדים, אולי אני אשתגע, אולי אני משוגע, ואצלהם בעצם אם אני אשתגע זה שווה ערך למוות. ואז בגלל זה רק המחשבה על האם אני אשתגע יכולה כבר לעורר בהם חרדות, או משהו שקשור לעניין של שיגעון יכול כבר לעורר בהם חרדות, כי זה טריגר מבחינתם, כי עוד פעם התוצאה של זה שוות ערך למוות, ולכן המגדלה הזאת במוח שדיברנו עליה בתחילת הסרטון, זאת אומרת, וואו, סכנת חיים, קראתם לי, הנה אני מגיעה, אני אציל לך את החיים. ומה שהיא עושה היא בעצם משחררת את האדרנלין, מה שגורם לחרדה. כך שהחרדה היא לאו דווקא תוצאה ישירה של לחץ או של פחד, ואז אנשים מנסים ואומרים לי, אני לא מבין למה חוויתי חרדה, בכלל לא הייתי לחוץ ולא פחדתי. זה לאו דווקא קשור, לא צריך להיות לחוץ או מפוחד לפני. מה שצריך לבדוק זה האם קרה משהו שבתרגום הפנימי שלך יכול להיות שהוא שווה ערך למוות. אופציה נוספת שיכולה להיות, לדוגמה אנשים שמעשנים ופתאום חווים חרדה. מה שיכול להיות זה קודם כל או פחדים שכבר היו לי הדחקה, רגשות שהדחקתי וברגע שעישנתי צפו. אנחנו כמובן לא מדברים על עישון של סיגריות, אנחנו מדברים כמובן על כל מיני עישון של חומרים משני תודעה. אז בעצם ברגע שאני מעשנת את זה, אז הרגשות שהדחקתי יכולים לצוף ולצאת מפרופורציה, פחדים יכולים לצאת מפרופורציה. דבר נוסף שיכול לקרות זה בעצם עישון כמות גדולה מדי, לקיחה גדולה מדי של החומר, מה שיקרה לגוף לתקוף את עצמו, בעצם לפרש הרעלה או סכנה, בעצם לפרש סכנת חיים עקב תחושה בגוף שהיא לא רגילה, שהיא מסוכנת, שהיא לא מובנת, ואז הגוף באמת יפעיל את המנגנון הזה. המנגנון הזה גם יכול להיות מופעל כי לדוגמה כאב לי בחזה ואני חשבתי וואו, כאילו אולי אני מקבלת התקף לב, ואז מה קורה אם אני אקבל התקף לב אני אמות? אז המנגנון במוח אומר וואו, מוות, הנה אני באה להציל אותך, אל תדאגי, הכל יהיה בסדר. איך אנחנו פותרים את זה? אז זה אני מסבירה בסרטונים אחרים. בגדול מה שצריך לעשות זה ללמד את המגדלה הזו שהדברים האלה הם לא סכנת חיים. צריך ללמד את תת המודע שלנו שהדברים האלה הם לא סכנת חיים. ברגע שבפרשנות שלנו הם לא סכנת חיים, גם המגדלה לא תצטרך להיכנס לפעולה, היא תבין שהיא מיותרת, ואנחנו כמובן גם צריכים לעשות חשיפה הדרגתית לדברים האלה, בעיקר אם נמנענו מהם, כי פחדנו לחוות חרדה. אני מסבירה על זה יותר בסרטונים האחרים שלי, יש פלייליסט שלם על חרדות, עם באמת הסברים הרבה יותר ספציפיים ומדויקים לזה. אם הסרטון הזה עזר לכם, אז תעשו לייק כדי שהוא יגיע לעוד אנשים ויוכל לעזור גם להם. וכמובן, אם יש לכם שאלות, עצות, כולי, אני אשמח שתרשמו לי בתגובות, ואני אשמח לעמוד לכם ולקרוא. אם עדיין לא לחצתם להירשם כמנוי, לחצו עכשיו, להירשם כמנוי לערוץ, וניפגש בסרטון הבא. ביי!